היוש חברים, איזה כיף שחזרתם אלינו לעוד תוכנית של ישראל בידור שואו. והיום בתוכנית תהיה איתנו דוגמנית, מהממת, בלונדינית, שחקנית מוכשרת, מישהי שזה לגמרי הייתה השנה שלה. יו, וואן, תודה לך שהצגת אותי, זה מה זה ריגש אותי אחרי משפט. חיים שלי, אני שרופה עלייך, את בהחלט עונה להגדרות האלה, אבל לא התכוונתי אלייך. למי התכוונת? לעומר נודלמן. אוקיי, טוב, עומר נודלמן מושלמת בהחלט, אין ספק. זהו, אז בגלל שהיא כזאת מושלמת, הייתי חייבת קצת להתעלל בה. אין, שאת אומרת להתעלל, את אף פעם לא צוחקת. אין, את מכירה אותי. את מכירה אותי. תקשיבו, בוא נגיד שיש שם נחשים. אוקיי, יאללה, אני מזהירה אותך מעכשיו, אל תביאי שום זכר מזה לאולפן פה אחרי זה. אני אשתדל, רוני. אני בינתיים הלכתי, תתפלל לי שעומר תישאר בחיים. אני מחזיקה אצבעות, השם ישמור. טוב חברים, לצידי יושבת אחת הנשים הכי יפות בישראל, קבלו את השחקנית והדוגמנית עומר נודלמן. שלום, שלום, זה כיף להיות פה. ראית איזה הרמות ברמות התחלתי? לגמרי. איך את בימים אלו? מה את עושה? מנסה לעבוד כמה שאפשר. בין לבין הטיסות? בין הטיסות כרגע עוד לא. עצרנו אותם קצת. אבל בגלל הטיסות יצא לך להיות בבידוד לא מזמן. נכון. אז איך היה בבידוד? מה עושים בבידוד? בבידוד את ככה מנסה ליצור תוכן בבית, ואת נהנית מהתקופה הזאת של להירגע רגע. טוב, בוא נדבר על זה שאת יוצאת עם מישהו עידו, נכון? נכון. אתם חברים כבר די הרבה זמן יחסית, והוא לא גר בישראל. נכון. איך זה לנהל זוגיות כל כך מרחוק? איזה בסה, לא? את האמת... למרות שבכל דבר יש דברים טובים. בדיוק, אני מנסה להסתכל על הדברים החיוביים כרגע. אין ברירה, זה מה יש, וזה מה שבחרתי. ואני מאושרת על הבחירה הזאת לגמרי. מה נגיד את מרגישה איתו שלא הרגשת בזוגיות, במערכות יחסים הקודמות שלך? יצאת עם אליאור דואק, היה גם עם לירן דנינו, אז מה עידו שונה מהם? עידו שונה מהם. במה הוא שונה מהם? עידו זה פשוט מערכת יחסים אחרת. פתאום את מרגישה... אוקיי. עידו גם בוגר יותר, כאילו הוא גדול יותר מהם בגיל, נכון? עידו בן 34. עידו גם עובד, איש עסקים, מפנק אותך, מטיס אותך, זה גם משהו שנתן איזה אפקט? תשמעי, זה תמיד כיף, אבל זה כל כך לא. אני, כל מה שמעניין אותי זה שהוא יגיע לארץ ויהיה אצלי בבית, במושב, וישב איתי במושב ויקום איתי בבוקר, זה כל מה שמעניין אותי. אני אומרת לו, רק תבוא, תהיה פה, לא אכפת לי כלום. תגידי, יש איזושהי השוואה כל הזמן בינך לבין עדן, גם במראה, גם בעשייה, את מרגישה אותה? את חווה אותה מאנשים בחוץ, תגובות, פידבקים? בתגובות זה קיים, בתכלס, אין לי מושג על מה. אין לי מושג על מה. טוב, עומר, את יודעת, אנחנו פה מלרלרות לנו, אבל מחכה לנו גם אתגר ממש רציני. מה, אני לא אוהבת את הדברים האלה, זה מפחיד. דברים יותר גרועים, אמנם לא הבטיחו לך מיליון, אבל בסדר. אוקיי. יאללה. אמא. אמא. אמא! עומר, קדימה, במרוץ היית יותר אמיצה, נו. אמא. אמא. אמא! יואו, מה זה זה? הוא לא זז. הוא לא זז, הוא לא זז. אז מה זה? דינוזאור. מה עוד? די, תקשיבי, זה לא, לא. תקשיבי, אני לא מלא יושב לכם, באמת. אין לך רח. די, זה לא מתחיל. בוא נתחיל בלהריח את זה, תיגעי בזה קצת ותריחי. לא, לא, זה ספיק. מה? זה חי? זה משהו חי, אוקיי, זה משהו חי, יש לו דופק. איך את עם חולדה? יובה, אני באמת כך מפחיד. אני ממש מפחדת, אני לא יודעת מה לעשות. אבל בינתיים הוא לא נשך. בינתיים הוא היה סבבה, אז בואי... אז מה זה יכול להיות, עומר? טוב, עומר, זאת גלית, מעצמת גלית ואילנית, יש לה גם פה את אחותה. איפה אחותה, חבר'ה? יואו, אימאלה. האמת שזה קצת כאילו למטה, אז תצטרכי קצת להוריד את הידיים למטה. כי האובייקט נמוך. אני מבזת את זה מהר ובלי לחשוב, בלי לחשוב. לעשות את זה מהר, בלי לחשוב. בלי לחשוב זה לטעה! זה לטעה! זה לטעה! זה לא לטעה. עד שלא תגידי באמת מה זה, אנחנו לא נוכל להמשיך. אני צריכה להתקן.
לעדכן את הסוכן שלי שאני צריכה לבדוק. אמא! אמא, לא, די, זה לא... אמא! יו, זה מסוכן? זה לא מסוכן. זה נושך? זה לא יודע. זה חי. אני לא יודעת, אני לא יודעת, עומר. נו, מה זה? זה חי, זה חי, ועוד איך זה חי. ומה זה? תגידו לי, אתם נורמלים! עומר, עומר. לא, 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 זה לא אמיתי. בונה, אי גדולה, תנו כפיים לעומר! היה לנו ממש כיף איתכם, נכון? אוהבות אתכם! לירון, תספרי לי מה היה הרגע הכי מרגש בחיים שלך. מה זאת אומרת שיונתן נולד? קצת לפני כן. שנכנסתי להיריון? בדיוק! אז גיא אוכמן ואשתו המהממת מצפים לילד ראשון. יואו, זה סופר מרגש. חכי שתראי איזה צילומי הריון הם עשו ביחד. יואו, לא, לא, זה ענק, הם כאלה יפים! מעניין אותי, אם הילד יצא מצחיק כמו גיא, זה הכי מעניין. תדעי לך שזה ממש עובר בגנים. אן, תגידי, מתי הליין מוצרים שלך יוצא? ממש אוטוטו, לירוני, למה? כי עינב בובליל בדרך להוציא ליין משלה, תנחשי של מה? תנחשי? בגדים, כי היא כזה עשתה איזה שינוי בגזרה הזה. קרוב, קרוב, אן, היא מצטרפת לשלל מפורסמות בביצה, והיא מוציאה ליין איפור משלה. וואו, כמה בנות הוציאו ליין איפור. כן, היא גם... ממש נהיה טרנד. היא גם באמת מוכשרת במקצוע. כן, היא ממש מוכשרת. טוב, אז אחרי החדשות המדהימות האלה, אני חייבת לצערי לסיים בחדשות קצת פחות משמחות. למה? גם אתם שמתם לב שכוכבת הרשת דניאלה דואק נעלמה מעט בזמן האחרון, זה כי בצער רב סבתה נפטרה. אוי, אנחנו ממש משתתפים בצער. ממש, אז דניאלה, אנחנו שולחים לך חיבוק ענק והמון אהבה. כמו בכל תוכנית, המפורסמים שולחים לנו טיפ יומי, והנה הטיפ של היום. אז מה הולך ישראל בידור? הטיפ שלי לסגר זה לעצור הכל, ליהנות עם המשפחה. זה הזמן שלנו להתחבר אחד לשני, להכיר אחד את השני יותר טוב. כי הדבר הכי חשוב זה משפחה. אוהב אתכם מלא. תודה לעומר נודלמן, והכי תודה לכם, צופים יקרים ואהובים שלנו. תגידו לי, צופים אהובים ויקרים שלנו, אתם רוצים שנועה קירל תגיע לכאן בתוכנית הבאה? נשמה שלי, נועה קירל לא נותנים ככה בחינם. מה זאת אומרת? חברים, זה יקרה רק כשנגיע ל-110,000 עוקבים בערוץ. אז זה התפקיד שלכם שם בבית, חברים. אז אם עדיין לא לחצתם על הפעמון, זה הזמן ללחוץ על הפעמון, ככה גם תרוויחו את נועה קירל, וגם לא תוכלו לפספס שום תוכנית שלנו. שווה ביותר.